אבל החבר'ה כאן, עורכי דין, רופאים, אנשי הייטק, מדענים, עזבו את הבתים הטובים והמשרות שלהם והתנאים הטובים שלהם, זה לא כמו בקום המדינה, שכולם היה קשה. חבר'ה באו מהעיר לקרוונים ואוהלים, גנרטור, פה לגבעה הזאת, יצאו ממחנה קדום לגבעה הזאת, כאן יש שם תמונות, הראש תמונה אחת נפלה על ההתחלה. כאן בשטח הזה היו האוהלים והקרוונים, ומים שהביאו ממחלית, כאילו אנחנו באמת בקום המדינה, וגנרטור, וראש השנה, שלושה ימים בלי חשמל ובלי מים, מסירות נפש עצומה. האמת שבאותה תקופה, גם הציונות החילונית מאוד העריכה ובאו לחזק. הגיע חוגן ורד. וגם אם התנגדו אידיאולוגית, אבל מאוד העריכו את מסירות הנפש. למה אני הבאתי אתכם לפה? ב-77, כולכם זוכרים, בגין נבחר לראש הממשלה. המקום הראשון שהוא הגיע אליו אחרי שהוא נבחר, אנחנו מתקרבים בבחירות ואנחנו לא נדבר פוליטיקה. המקום הראשון שהגיע אליו מנחם בגין היה לפה. כאן הוא עמד וכאן הוא אמר, עוד יהיו הרבה אלוני מורה. הוא בא לחזק את המתיישבים ואת זה לא נשכח. אנחנו זוכרים לו לטובה, לא משנה שאחר כך היה פינוי ימית, והחיים שלנו בארץ הזאת אף פעם לא משנה למי, אבל אנחנו פה. אז הוא עמד כאן, תדמיינו, הכל כאן קרוונים, אוהלים, ו... היום בקדומים. אני אספר לכם בדרך, גם תשאלו אותי שאלות, אבל אנחנו 5,000 אנשים,